חדשות ספורט, יום שני, 9 במאי, הפועל ירושלים יצחק אתמול 1-0 את מכבי פתח תקווה משער של אגדה. במחצית הראשונה, מכבי פתח תקווה ונוף הגליל ירדו לליגה השנייה, לליגה הלאומית. הפועל ירושלים נשארה בליגה הראשונה, ניצחון כאמור 1-0 על מכבי פתח תקווה אתמול משער של אגדה. אתמול בליגת העל, קריית שמונה ניצחה 2-0 את נוף הגליל. נוף הגליל כאמור ירדה לליגה השנייה יחד עם מכבי פתח תקווה. חדרה הפסידה אתמול 1-2 לבית"ר ירושלים. היום בליגת העל, הפועל חיפה מול מועדון ספורט אשדוד. כדורגל. בשבת בליגה האנגלית, טוטנהאם וליברפול נפרדו בתיקו 2-2, ואתמול בליגה האנגלית, מנצ'סטר סיטי ניצחה 5-0 ניוקאסל. אתמול במשחק מרכזי בליגה האיטלקית, בליגה האיטלקית, ורונה הפסידה 1-3 למילאן. אתמול במשחק מרכזי בליגה הספרדית, אתלטיקו מדריד ניצחה 1-0 את ריאל מדריד. כדורסל. טנריפה. טנריפה זכתה בליגת האלופות של פיבה. טנריפה זכתה בליגת האלופות של פיבה עם ניצחון בספרד על מנרסה הספרדית. טנריפה הספרדית ניצחה את מנרסה הספרדית, וטנריפה זכתה בליגת האלופות של פיבה עם ניצחון על מנרסה 98-87. הפועל חולון סיימה במקום הרביעי. הפועל חולון סיימה במקום הרביעי אחרי שהפסידה 20 הפרש לקבוצה הגרמנית לוטסבורג. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל, הפועל תל אביב ניצחה את אילת 90-63. נס ציונה ניצחה את גלבוע גליל 93-73. באר שבע ניצחה את ראשון לציון 95-76. והרצליה הפסידה להפועל ירושלים 101-106. היום בליגה הישראלית בכדורסל יתמודדו. היום בליגה הישראלית בכדורסל יתמודדו. מכבי תל אביב מול הפועל חיפה. כך ספורט. יום לילה לכולם, כולם להתראות.